את גורמת לילד שלך להבטיח שיתנהג יפה? כמה פעמים אמרת את זה לילד שלך? תתנהג יפה הפעם, תבטיח שתתנהג יפה, אחרת אנחנו הולכים. הבעיה עם המשפט הזה שהוא מורח אותך ואת הילד שלך כמו מסטיק מתחת לשולחן ישן. כשאת אומרת את זה, את גורמת לילד שלך להאמין שאת לא באמת מנהלת את הסיטואציה, אלא הוא זה שמנהל אותך. הוא הרי שוב פעם מתנהג לא מותאם, ואת תחזרי על המשפט כמו רדיו ישן, תבטיח שתתנהג יפה. באופן הזה, היכולת של הילד שלך לסמוך עלייך יורדת. הבעיה השנייה של המשפט הזה הוא שאין לילד שלך שמת של מושג איך להתנהג אחרת. כן, כן. גם אם נדמה לך שהוא בוגר גדול ומבין הכל. הוא לא יודע איך ליישם את ההתנהגות הנעימה. אז במקום לגרום לו להבטיח, פשוט תציבי את הבחירה בפניו בין התנהגות הנעימה ומה היא כוללת ואיך זה ישרת אותו בסיטואציה, לבין התנהגות פסולה, מה היא אומרת ואיך היא תגרום לו להפסיד בתוך הסיטואציה. ואל תשכחי ליישם את הבחירה, אחרת כל מה שעשינו כאן לא רלוונטי. בא לך עוד טיפים, תעקבי אחריי.